אחר הצהריים טובים, ערב טוב. מאוד שמח לראות אותך, תומר, מה שלומך? תענוג, איזה כיף, סוף סוף אנחנו עושים זאת. אמת, לקח קצת זמן, דחיות, והנה אנחנו פה. שמי אלי לוי, ואני שמח לארח פה את תומר קורון כחלק משרשרת גברים בערוץ הפודקאסטים הקהילתי של סיפור 555. אני מכיר את תומר מאז 2018 במסגרת מפגשים, פסטיבלים, מעגלי עומק, סדנאות של שיבה ועמותת דרך גבר. ואנחנו היום נרצה לשמוע מתומר שהוא בעצמו מאמן חיזור, מטפל זוגי ומנחה קבוצות על נושא מאוד נישתי של גברים במעברים, משבר גילאי 40 ו-50. אז שמתי את הכל פה, אני אשמח לתת לך את הבמה ונעשה את זה מאוד אינטראקטיבי, תומר. יאללה, בכיף. אז נעים מאוד, שלום לכולם. כן, ניגש נראה לי ישר לעניין, שכזה איזשהו נושא שמאוד קרוב לליבי, בעצם אני ככה בן 46, גרוש ללא מתוך בחירה, ואני ככה, כן, מאז שעברתי את גיל 40, אני באיזושהי חוויה כזה שהדבר הזה שקוראים לו משבר גיל 40 ומשבר גיל 50, אז אני מנסה למקם את עצמי בתוך הטווח הזה, ובאמת אני באיזושהי חוויה שזאת באמת חוויה חדשה, מרתקת עבורי כבן אדם, כגבר, על הפלנטה, קצת כמו שאני זוכר שהייתי נער מתבגר, אז יש את כל החוויה של גיל ההתבגרות שהיא חדשה וראשונה, נכון? הורמונים, שיער בגוף, כל משתנה, כל מיני תופעות, ואז כזה יש איזה שלב של עיבוד, וחלקים גם נעימים וגם מאתגרים של החוויה הזאת, אז אני כזה, כן, אז אני אשמח לשתף, לשמוע גם ממך, כיותר, טיפה יותר ותיק ממני על הכביש פה על הכדור, ולשמוע גם איך אתה עברת את זה, אם תרצה לשתף, כן, ונראה לי שזה משהו שיכול לגעת בהמון גברים ככה שמתמודדים עם חוויות דומות ותופעות ושאלות, אתה יודע, באמת שאלות שקשורות לתעסוקה, עשייה, הגשמת חלומות, אוקיי. עוגנים פיננסיים, ביטחון קיומי, אדמה, בית. אני גם חוזר עכשיו ככה קצת מתקמבק לישראל אחרי 6 פלוס שנים בתאילנד. ממש 6 שנים בתאילנד, אוקיי, כן. כן, ואני עוד לפני הקורונה טסתי לתאילנד ונשארתי, ועכשיו אני כזה, כן, כמעט לא הייתי בארץ ואני בעצם עכשיו במין המון בשאלות כאלה של איך אני ממשיך את הקריירה שלי, מנהל אותה, על איזה אדמה, האם אני חי ישראל תאילנד על הקו, או שאני מתמקם במקום אחד. בקיצור, יש לי שם המון שאלות, ואני רואה שזה קשור באמת, תמיד זה חוזר לכמה זמן נשאר לי לחיות. מה התקציב? זה מעין ספירה מאחור, כאילו מאחור, מהסוף אחורה, זה מה שאתה אומר בעצם. כן, אני פתאום נהיה מודע לזה. תכנון. כן, אוקיי. כן, בדיוק, אני נהיה מודע לזה, ואז אני אומר, רגע, אז כמה זמן עוד יש לי, מה זה הפנסיה? הפנסיה זה עוד 20 שנה, כי אני מרגיש שעכשיו הייתי 6 שנים בפנסיה בגדול, בתאילנד, על ארסל. עבדתי, כן, אבל יחסית לקצב של מה שהייתי רגיל בו בישראל, אולי ניכנס לזה, אם תרצה, תשאל אותי ונרחיב על זה. בהחלט, כן. אבל הייתי כזה כן, באיזשהו יחסית ליידבק, ואז פתאום אני בישראל ואני אומר, רגע, אז האם אני נכנס לאיזה מסע כזה, חוזר לאקדמיה אולי, לעשות דוקטורט, וכמה זמן יש לי? 10, 20, 30 שנה, איך אני רוצה לפרוס בעצם אם את אני יכול רגע לקפוץ ולחדד כן. שאלה כזו בדקה הקרובה, אז בעצם זה איזשהו תכנון חזון בשבילך ל-20-30 שנה האחרונות, ובתור מנחה קבוצות ומטפל זוגי בעצם אתה מביא גם את המשבר האישי שלך, או הסיפור האישי שלך, או הקשיים האישיים שלך, ואתה רוצה להביא אותם לאחרים. האם אני צודק במה שאני אומר? בדיוק, אני בעצם, כן, אני רוצה לחלוק את השאלות, שממש כזה כאילו אני עכשיו בטיפול בקליניקה, כן, ועם המטפל שלי שאני חולק איתו
כל מיני, ובאמת להראות את את הצמתים, יותר נכון, שאני נמצא בהם, ובאמת את המחשבות הקיומיות האלה שקשורות לזמן, לתוכנית חזון, שהיא ממש כזה ברמה הכי מקרו שיש, לא רק מה אני רוצה לעצמי ליום הולדת לשנה הקרובה, אלא ממש כזה, אתה יודע, הדברים הכי גדולים, כן. אתה יודע, אני חייב להגיד לך, זה מאוד מעניין, כי אני נמצא בחלק ממעגל גברים אורגני שלנו מזה 4 שנים, וממש ביום שלישי האחרון נגענו בנושא של נקרא חזון, קראנו לזה דשבורד או לא משנה, אבל באמת חזון, כל אחד בפני אותו, ויש לנו חבר'ה בין שנות ה-40, 50 ו-60 וגם רחמנא ליצלן 69, לא אני, ובאמת אוקיי, מה קורה איתי בעשור הקרוב ולא רק מבחינה כלכלית, ברמה